אני אומר את זה בכל השיעורים שלי. תראו את סבא שלכם ותראו אתכם. איזה הבדל בהתנהגות, בדרך ארץ, במוסר, בערכים. ועכשיו קחו אתכם, קחו את הילדים שלכם וקחו את הנכדים שלכם. אתם יודעים מה יצא לכם? מפלצות אדם. כי אם סבא היה צדיק או קדוש או מוסרי או טהור או ישר או כולם ביחד, אז הבן שלו פחות ואתם פחות ויש לכם בטח פחות והנכד שלכם כבר פחות, כל כך פחות שזה כבר ראש באדמה, שכבר אין מה להוציא ואת מי להוציא, מאיפה להוציא. היום ילדות, בחורות, מעשנות סמים בסלון מול ילדים. האמא לא מעשנת סיגריה, זה כבר פעם אישה מעשנת מול ילדים, זה היה זנותי ולא צנוע. היום אמאות מעשנות גרס, עושות דוסה באף. זה לא מצחיק. אף של גרגמל עושה פסים. והילד רואה את זה. מצחיק, אבל זה לא מצחיק. פעם בים, זה היה לא נורמלי בגד ים. לפני 30, 40, 50 שנה, לא צנוע עם בגד ים בים. היום אני כבר, איך אומר, זה כבר לגיטימי שבים תהיה עם בגד ים, כי זה המקום הזנותי ביותר בעולם. בסדר, לכן אומרים לים, יורד לים. למה יורד? כי כולם מבינים שזה לרדת. זה למקום נמוך מאוד. אבל ללכת מהבית לים עם בגד ים? שעה הליכה ברחוב עם בגד ים, להתלבש עם חוטים, עם ביקיני, בסלון, וילד על המותניים, זה חינוך לילד? זה ערכים לילדים? זה אימא? זה טירוף! אתם מבינים? זה כבר לא אמותינו, זה כבר לא סבתותינו, זה כבר לא דודותינו, זה דור מלוכלך, מסריח, של אמאות, מעשנות, שוטות, מתמסטלות מול הילדים. ואחר כך אתה שואל למה יצאו כאלה ילדות. לך תראה מי האימהות. וכאלה אתם רוצים להביא אור יהודה? היום גבר מביא אישה, תחשוב. איזו אימא אני מביא לילדים שלי? את הולכת להביא גבר? איזה גבר אני מביאה לילדים שלי? אם הוא גבר לא רחמן, לא עם מידות טובות, אם הוא לא יהיה אבא מושלם לילדים, שלא יהיה בעלך, אוי ואבוי אם יהיה אבא לילדים שלך. הכניסו לילדים למצוא גבר עם קוביות ולהביא אישה חמה כמו עוגיות, יימח שמם, הלא יהודיים האלה, המקולבים האלה, שהרסו דור שלם של ילדים, שהפכו אותם מנורמלים למשוגעים, מישרים לסוטים, מיהודים לגויים. זה כבר לא מדינת ישראל, רבותיי. זה מדינת עשיו, נקראת ישראל. כדי שנחשוב שאנחנו יהודים בישראל. קחו אותנו לעשיוים. כל התכנים פה מלוכלכים, כל החינוך, תבינו, בכיתה א', שנה הבאה, הולך להיות חוק חינוך חובה. מכיתה א' עד 120, כולל בשירות לאומי המתונף, וכולל בצבא, הלכו ומכניסים מכיתה א', חינוך מיני, שיעור שיקרא מיניות בריאה. מכיתה א', אין יותר לחשוב זכר ונקבה. אין דבר כזה, כולם שווים. אפשר שיהיה לך בן זוג, ואם יש לך בת זוג אתה מסכן. הולכים למצב של אין יותר כן משפחה, אין יותר נורמליות שהייתה 5,000, כמעט 6,000 שנה. אדם וחווה, אין יותר את זה. זה אדם ואדם, חווה וחווה. זהו, זה העולם החדש שהולכים אליו. ואתם תקבלו ילדים כאלה בבית. אתם עומד תקנו ארונות בלי דלתות. כולם כבר יהיו בחוץ. אם אתם לא תשלחו את הילדים לבית ספר תורני, חינוכי, מוסרי, ערכי, אתם תקבלו את המחלה הזו, את הצרה הזו. ילדים מסוממים, מכורים לאלכוהול, סמים, זנות, מצעדים, ברים, פאבים, דיסקוטקים, גמורים, מסטולים,
שפוכים על הרצפה מהחיים, מתוסכלים, אתם קבלו אותם בבית. כי אם יש עדיין מקום שיכול להציל את הילדים שלנו, זה רק תורה שמלמדת מצוות, שהן מלמדות אותנו מעשים טובים. ואת זה תמצאו בבתי ספר תורניים ולא ממלכתיים. בישיבות, בשיעורי תורה, בכוללים, בהרצאות, איפה שעומד אדם שמלמד תורה, מצוות ומעשים טובים. כי אף אחד אחר יותר לא מלמד את זה. הם נלחמים להשיג את היעד שלהם. שלא נהיה יהודים, שלא נלמד תורה, לא נקיים מצוות, ובטח לא נעשה מעשה טובים, מעשים טובים. אלא נעשה מעשים של, אפילו שגויים של פוטין לא עושים. אם אתם לא תשנו את זה, אתם תפקו על זה. אם אתם לא תבינו את זה, אתם תיללו מזה. ואם אתם תביאו גבר מהגברים שיש היום בחוץ, שהוא נחשב גבר, אז הלכו לכם החיים. אבל אם תביאו גבר שהוא תורני אמיתי, שהוא גומל חסדים, ביישן ורחמן, אז לפחות יהיו לכם חיים נורמליים. ועדיין חיים של אנשים שרוצים לחיות חיים. כי אם איך שנראים היום, זה כבר לא חיים. זה אנשים חיים מתים, מתהלכים ברחובות, אבודים, תוסכלים, אומללים ומסכנים גדולים. ומי שהפך אותנו לזה, זה המדינה הזאת, מדינת עשיו, 2022. התוכנית שלה התגשמה כמעט סופית. להפוך אותנו לגויים לכל דבר, ואפילו גרוע מזה. הפכנו לבהמות אדם, לחיות, לפרא אדם, אנטי ותת אנושיים. איבדנו צלם אלוקים. אם לא נתעורר, זה הסוף שלנו. אם לא נשתנה ונשנה, זה הסוף שלנו. ואחרי השיעור הזה, אני מבקש ממכם, שבעזרת השם, נגדל ילדים לתפארת עם ישראל, ולא לתפארת מדינת ישראל. כי פה שאומרים לתפארת מדינת ישראל, אז זה כל מי ששונא את תורת ישראל. כי כל אלה שמזכירים אותם לתפארת מדינת ישראל, זה שונא עם ישראל. ואנחנו נזכה ונחיה ונהיה לתפארת עם ישראל. ועם ישראל זה להיראות בן תורה, להתנהג כבן תורה, לשמוע תורה, להריח תורה, לנשום תורה, לחיות תורה, למות תורה. כי אם לא, זה יהיה נורא והיום. ואני אומר לכם, אלה שצעקתי להם לפני 8 שנים את זה, ולא שמעו לי, חבר'ה שלי לידי, הם שומעים איך באים ובוכים לי. איך לא שמעתי לך? אני אצעק לכם גם היום. אם לא תקשיבו, לא תשנו את לבושכם, את הליכתכם, את מקומות הבילוי שלכם, את החברה שלכם, את הסגנון חיים שלכם, את היהדות האמיתית שלכם, אתם תאבדו את עצמכם. ושתאבדו את עצמכם, יהיה קשה לאסוף את עצמכם מחדש בדור הזה. כי הדור הזה גמור, נגמר, ודואגים לגמור אותנו מהר פה. אז תאספו את עצמכם. כי הישועה לא מגיעה מאיזה בבא תמה או רב מנובל. הישועה מגיעה ממקומות שבהם לומדים תורה. כשאדם רוצה להוציא תואר, הוא לומד 3-4 שנים. כשאדם רוצה לצאת עם תואר של מידה טובה, גם על זה צריך ללמוד 3-4 שנים לפחות. אז באים ללמוד כדי להיות בני אדם. כי זה התואר הכי גדול בעולם. הלוואי שנבין את זה.